סילבי מתחרפן כי שמנו לו קולר. אמרת נשים שיר של מייקל ג'קסון ברקע. הוא לא מבין. נראה כמו כלב פתאום. אולי. סילבי, מה קרה? הוא לא מבין. הוא ממש מפגר. מה קרה, סילבי? מי זה? מה, עכשיו הוא מתרכז במצלמה, אבל תתרחקי ואז תתעלמי ממנו והוא יעשה את זה. יא, זה יפה לו. סילבי, זה יפה לך. טוב, די.